כן יונית, שלום רב, ערב טוב. השעה 8:94. אני נמצא כאן ממש בסמוך לבית ספר חברה ומשפט. ולמיטב הבנתי, מדובר פה בשכבה אחת, שכבת י' אשר מכונים השמיניסטים ומתררים את בית ספר זה יום אחר יום. וכאן אירעו אסונות רבים במהלך 6 שנים האחרונות. אני נמצא כאן בעיקר בעקבות הידיעה הדרמטית שקרתה להלן. ובכן יונית, ממש כאן הובא לידיעתנו כי קרה מקרה ממש מבחיל ומזעזע יונית. עוד מעט יינתן לראות כי השמיניסטים ממש מאחוריי לקחו בשבי עגלה תמימה וקראו לה ברכה. אינני מבין מדוע נמנו אותה בשם זה. ובכל מקרה יונית, יינתן לראות כי השמיניסטים השליחו אותה ממש ממדרגות אלה רגעים ספורים לקראת סיום השיעור. הצלחנו להשיג סרטון של המאורע, בואי נראה אותו עכשיו ביחד יונית. לא,